עדיין לא שמעתי, יש כלבים שנובחים חזק יותר. מוכנים לזה? תודה רבה. הנה זה בא. הרופינה הזאת, חברים, תהיה מוצגת ברמה בינלאומית בתחרויות של מלך בישראל. תשימו לב טוב טוב מה הולך לקרות פה. אבל חברים, לא לשכוח, אנחנו פה בספורט הזה בשביל הכלבים, אז אף פעם לא להגזים ולעשות איזה סלטה שתגנוב את השואו מהכלב. ורוצים להשאיר את השואו אך ורק בשבילם, אבל עדיין בכוריאוגרפיה המשותפת בהחלט רוצים להזיז את התנועה שהיא אלגנטית, את התנועה שהיא נעימה לעין, בשיתוף פעולה. תראו איזה דואט יפה יש לנו פה, איך פה מחיאות כפיים? אני מבין שקצת מפתיע אתכם לראות דבר כזה מול העיניים, אבל איפה אתם? תערוכת קרים בינלאומית 2020 סבלן ועדיין באוויר. איזה הנפה, כל הכבוד. מה מוזר מהמם?